ladies first. תתחיל. תתחיל. זה הזירה שלך, אתה משחק אותה, תתחיל. לא הומו ולא שמו הומו. טוב. MC מצד ימין, אז תגיד כי מתחיל. אהלן ג'ויש באטל. אני מצטער בשביל כל מי שהגיע. אני לא עומד להשפיל אישה רק בגלל שזאת המתחרה שבחרתם לי. יש לי ערכים ועקרונות שמונעים ממני לרדת על אישה ולהגיד די לשנאה שנתתם לי. אז תודה רבה לכל הקהל שבא ולבמה שארגנתם לי. אני לא ארד על אישה כזאת יפה וחכמה. סתם. אבל תודו שהאמנתם לי. תכירו, זאת דין, בת 30 מהקריות. ניסחה באטל אחד רק בגלל שהמתחרה שלה שכחה את השורות.